מנוע מייצר לי גם אפקט של התקדמות או בלימה, תלוי אם משולב קדימה או אחורה, תלוי בכיוון התנועה, וגם איזשהו אלמנט של סיבוב. אם נתעלם לרגע מלוח ההגה לחלוטין, נראה שאם נשלב מנוע אחד קדימה ומנוע אחד יישאר בניוטרל, בעצם הספינה תרצה לפנות שמאלה וגם להתקדם קדימה. אני יכול להיות משולב עם שני המנועים באותה מידה ואז הספינה לא תפנה, אבל אני יכול להוסיף כוח במנוע הימני, מה שיגרום לסירה שוב לפנות שמאלה. באותה מידה אני יכול לשלב מנוע אחד קדימה ואת המנוע השני לאחור. הפעולה הזאת נקראת טוויסט, וגם היא תגרום לחרטום הספינה לפנות שמאלה. וגם מעט מעט להתקדם, אבל לא בצורה מאוד בולטת.